בשדה חלץ מתגלה נפט. העיתון מעריב ידע לספר כי התמורה ממחירת הנפט שיזרום ביממה הראשונה הוקדשה על ידי לפידות וחיפושי נפט בקרן המגן, כדי לסמל את חשיבותו של יום זה למדינת ישראל ולצרכיה. במסיבה שנערכה במלון דן, ברכו הכל לדוקטור הרמן צ'ופ, הגיאולוג הראשי של לפידות. צ'ופ מצידו הכריז שהכבוד מגיע לדוקטור צפניה כהן, דור רביעי בארץ, שנולד דווקא בקונגו הבלגית. בקיץ 1955, כגיאולוג צעיר, נשלחתי לשבת לקידוח חוליקת אחד, קידוח שהתחילו לקדוח אותו האנגלים לפני שהם עזבו את הארץ, סתמו אותו בלי שהגיעו למטרה הסופית שלו, ולפידות, חברת לפידות בזמנו, כמו ב-1955, החליטה להעמיק את הקידוח הזה. בערב אחד, לילה אחד, פתאום השתנה מהלך, הקצב הקדיחה השתנה, והחום הסתבר שהיה שם נפט, אבל היה קשה מאוד לראות את זה, מכיוון שהנפט היה בתוך אבן חול לא מלוכדת. והחול הזה נשטף בזמן הקדיחה, כך שקשה היה לראות מה יש בין גרגרי החול. אחרי שעה ארוכה של שטיפה כזאת, יכולתי לראות שיש מעט סימנים של נפט, סימנים חלשים מאוד, בתוך כמה אגרגטים של חול שיצאו מתוך העומק שלו, מתוך תחתית הקידוח. המצב היה אז בעצם של קצת ייאוש, מכיוון שעד אז נקדחו כמה קידוחים בארץ, וכבר הייתה השלב ראשון של ייאוש, שלא יהיה נפט בארץ. ואני דווקא הייתי מאוד אופטימי, מכיוון שלי היה ברור שהנפט קיים שם. הודעתי מיד למשרד הראשי, וכאמור, הגיאולוג צ'ופ היה עסוק באותו זמן, הוא לא בא, לא היה לו זמן לבוא לקידוח, הוא ישב בקידוח מצדה, קידוח אחר שהתנהל באותו זמן. יומיים אחרי זה הגיע צ'ופ למקום, הגיאולוג הראשי, הסתכל והסתכל, בדק את הדוגמאות, בדק, ולאחר שעה ארוכה הוא אמר, נדמה לו שהוא רואה שם איזה שהם סימנים של נפט. אך כך, כתוצאה מכך, הוחלט לעשות טסט לוגים וטסט בקידוח, טסט בדיקה בתוך חור הקידוח שתאפשר לנוזל, הנוזלים שנמצאים בתוך הסלעים לצאת אל פני השטח. זה טסט מיוחד במינו, ולקחו בערך יומיים או שלושה עד שהתחילו לעשות את הטסט הזה. הטסט הזה אסור לעשות בלילה, מחמה שהתחילו לעשות אותו אחרי הצהריים, אז החליטו בשעה, עם השקיעה, עם הדמדומים, החליטו לדחות, להפסיק את הטסט ולהמשיך אותו למחרת בבוקר. כולם ירדו מהקידוח עצמו, משולחן הקידוח, והלכו לאחד הצריפים שהיה במרחק איזה 100 מטר מהקידוח, ובקידוח עצמו נשארתי אני ואחד הקודחים בשם מוריס קרמל. מוריס קרמל החזיק את הצינור גומי שיצא מהמכשיר של הבדיקה, החזיק את זה נגד כף היד שלו, החזיק את היד, כף היד שלו מאחורי גבו, ונתן להעביר שיצא מתוך הצינור גומי הזה לזרום כביכול על כף היד שלו. אנחנו למדנו ושוחחנו, והייתה כמעט שקיעה, כמעט שעת שקיעה, כמעט כבר ירדה השמש. פתאום מוריס קרמל הרגיש משהו מוזר על היד שלו, והוא הביא את היד שלו לפנים, ואז אני ראיתי שעל היד שלו יש נפט שחור.